נמצאים פה איתנו שגריר צרפת החדש. אני אעבור לאנגלית לכמה מילים. We are here today with us, the new French ambassador. I want to thank you for being here with us. The character of the ambassador in the movie is not based on our new ambassador. אני גם רוצה להודות לאולידיה אוגלשטיין, מספר תרבות צרפת בארץ, שמאוד עזר לנו בכל ההפקה. And of course I also thank Mrs. the French ambassador and Mrs. אולידיה אוגלשטיין, גלריה לגסיס. יש עוד בן אדם אחד שאני רוצה להודות לה. לפני כמה שבועות אני וטובה ישבנו באיזה בית קפה בתל אביב, והסתבר שיש על ידינו עוד במאי שלא הכרנו, ויצרנו קשר והתחלנו לדבר, והוא הסביר לנו שיש לו גם סרט שיוצא עכשיו, והוא הסביר לנו איך ההפקה שהסרט שלו, כאילו איך הניסויים שלו לא שרדו את ההפקה. לי הייתה בן אדם החיים שלי כשעשינו את הסרט, והיא פה עדיין, ואני מאוד מודה לה, כי היא שרדה את כל זה איתי ואני מאוד אוהב אותה, זאת טלי, הבת זוג שלי. יש הרבה מוזיקות בסרט. תום שרפשטיין המלחין לא פה, אבל יש לנו שיר אחד שהוא שיר אדיר, שהמלחין שלו נמצא פה, זה רונן, זה גולן, גולן אכן, סליחה. אני חושב שהוא רוצה להצטרף את הגולן. והשיר נושא שמתם בסוף הכותרות. אם נהניתם, תפיצו את התאריך, נורא נשמח לראות אתכם.